אנחנו כבר מתחילים, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום בסייעתא דשמיא אנחנו נבוא ונלמד אקטואליה ויהדות, ומה יותר אקטואליה מלבוא ולדבר על מי השם בהפסקת האש. נסביר את השאלה ובעזרת השם גם נסביר את התשובה. ניתן כמה רגעים לעוד אנשים שיבואו ויכנסו לשיעור. בואו תשתפו את השיעור בכל הרשתות ותהיו ממזכה הרבים. אנחנו בעזרת השם כבר מתחילים את השיעור בסייעתא דשמיא. בואו תעשו שיתופים שיהיה כמה שיותר אנשים, עוד ועוד אנשים, עוד ועוד אנשים, אין אם זה בטיק טוק, אין אם זה בפייסבוק, אם זה בכל הרשתות שבאים ומעבירים את השיעור שלנו בעזרת השם. כמובן אנחנו ניתן אחר כך לבוא ולשאול שאלות, כל מי שרוצה, כל מי שכמובן ירצה לבוא ולהתחזק, לקבל על עצמו קבלות טובות, גם אפשר בעזרת השם. ובכן, היום אנחנו, כמו שבאנו ואמרנו, נדבר מי השם בהפסקת האש הזאת, ונסביר. בכל מלחמה, בדרך כלל, יש הרוגים, יש פצועים לשני הכיוונים. בכל מלחמה, מלחמה מתנהלת בשניים, ככה נוהגים לומר. מה זאת אומרת? אם הצד השני לא נלחם, אז זה לא מלחמה. זה כיבוש, זה שליטה, זה ריסוק, זה פיגוע, לא משנה מה. אבל זה לא מלחמה. מלחמה מתנהלת בשניים. וברוך השם, ברוך השם, יחסית המלחמה הזאת, המבצע הזה, שומר החומות, ברוך השם, עבר לחיים טובים ולשלום. אבל משום מה אנחנו רואים דבר מופלא, דבר מוזר. הפלסטינים רוצים הפסקת אש. היהודים לא רוצים הפסקת אש. איזה יהודים? אלו שנמצאים בעוטף, בזיקים, בעוטף עזה, באשקלון. רוב היהודים ששם נמצאים לא רוצים הפסקת אש. וזה לא הגיוני רגע. זה לא הגיוני. נגיד אלו שבתל אביב לא ירצו הפסקת אש. נגיד אלו שבמרכז. אבל אתם חוטפים טילים כל יום. אתם נמצאים בחזית. איך ייתכן שאתם לא רוצים הפסקת אש? ומנגד האויב כן מבקש הפסקת אש. התשובה לזה היא פשוטה. נבוא ונענה תשובה, פה נקרא לזה גשמית, פיזית, אבל גם נבוא ונענה את התשובה התורנית, מה מסתתר מאחורי זה. חמאס מציג בעזה ובכל העולם הערבי את הכוח שלו. היום התקבלה איגרת מאיראן אצל המוסלמים בעזה. אתם הראיתם את הכוח, החזרתם, השבתם את הכבוד האבוד של האומה המוסלמית. עם הפיגועים שלכם, עם האסונות שלכם, וכמובן האיראנים תומכים, והם הגוף הכלכלי, התשתית של הטרור, בכל מזרח התיכון. ואותם מחבלים, הם לא רואים את זה כהפסד שמתו אצלהם 300, 400, כן ירבה וכן יפרוץ, של אויבים ומחבלים. הם לא רואים את זה כהפסד, הם רואים את זה כקדושים, שהידים. לנו כואב על כל ילד שבוכה מפחד. הם לא אכפת להם, הם זה כאילו בשם הדת, כאילו בשם האמונה. זאת אומרת, הם אומרים, אנחנו ניצחנו. יש לנו כמה שהידים, כמה קדושים כביכול, שמסרו נפשם על המולדת שאפילו לא כתובה בספר קוראן שלהם על ירושלים שאפילו לא מוזכר. והם בטיפשותם ובכסילותם, הם אומרים, אנחנו החלטנו מתי לבוא ולפתוח את המלחמה, ואנחנו נחליט מתי לסגור אותה. שמעתם? זאת אומרת, הם הבוסים. ולכן עכשיו, שזה כבר יותר מדי החריבו להם את המשרדים שלהם, אז זה מתחיל להציק לראשי החמאס, לאלו שיש להם בתים של מיליונים של דולרים, החריבו להם את הבריכות, הרסו להם את הרכבים, קצת מתחיל להציק להם. יש להם עוד מלונות אחרים, יש להם עוד מקומות אחרים, עוד דירות אחרים, אבל זה קצת מציק להם. או, אז עכשיו אנחנו רוצים. אנחנו רוצים להחליט. והם מציגים את זה בתור עמדה של כוח. אנחנו פתחנו, אנחנו סגרנו. ומדינת ישראל, כמובן בלחץ בינלאומי, הן של ארצות הברית, הן של מצרים, הן של ערב הסעודית, מקבלת על הראש. אתם החזקים, תוותרו. אתם החזקים. אתם לא יכולים לבוא ולעשות ככה. אתם לא יכולים. זאת אומרת,
אוסרים את ידינו ואומרים, זהו, עכשיו אתם תבואו ותקבלו עליכם הפסקת אש. מה זאת ההפסקת האש הזאת? הפסקת האש הזאת, כמו מהפעמים הקודמות, כמו שהיה בצוק איתן וכמו שהיה לפני כן, פירושו זמן התאוששות לרוצחים, למחבלים, שיבואו להתאבזר מחדש באבזור ובחימוש טכנולוגי, כדי להפציץ פעם הבאה יותר. זה פירושה הפסקת אש. וכל מי שחושב אחרת, או טיפש או משקר. ואם אנחנו, האזרחים הפשוטים, יודעים את זה, בוודאי שיודעים את זה ראשי הממשלה. בוודאי שיודעים את זה שרי הביטחון. בוודאי שיודעים את זה אנשי השבק. אבל אין להם מה לעשות. רגליהם וידיהם אסורות. הם כבולים תחת שלטון בינלאומי. הם כבולים תחת האום. הם מפחדים מבית הדין בהאג. אז אין מה לעשות. זאת אומרת, אנחנו שבועים. בסדר, קצת הפגענו כוחות, שרירים, ברוך השם, שזה גם חידוש גדול, מתלהבים מזה שהרסנו כמה בניינים והרגנו איזה 30 מחבלים בתוך המנהרת טרור שלהם. כי גם זה לא היה עד היום. עד היום היו מפציצים בתים ריקים. אבל איפה הגבורה הישראלית? בסדר, אז היה משהו. אבל זה אפסי. תחשבו לדוגמה, כל אחד כדי שיבוא ויבין, תחשבו לדוגמה. אם אוקראינה תזרוק טילים על רוסיה, באותו יום היא תימחק. פוטין לא יעשה חשבון. אם ניו ג'רזי תזרוק טילים על ניו יורק, או על וושינגטון, תתקיף, המושל יקבל שם, מה יקרה? לא יעניין אותם אזרחים, לא אזרחים. אתם יורים, אתם עושים, אנחנו משמידים. וזה ההיגיון של כל מדינה מתוקנת. רק מדינת ישראל, שם ישראל בישנים רחמנים וגומלי חסדים, לפעמים מרחמים גם על האויבים שלהם, וגם נמצאים כל הזמן בצרה ובצוקה, בגלל כל האום וכל האומות המאוחדות, כאילו, שהאיחוד ביניהם זה רובם, מאחד אותם נגד ישראל. המחנה המשותף של כל זה, שבעצם אנחנו לא יכולים בפועל, להחליט על גורלנו בידינו. אם למחר רוצה החמאס לפתוח בסבב נוסף של רקטות, רוצה להפר את ברית השלום כביכול, רוצה להפר את כל הדברים הללו, אז הוא יפר. ולמי יפנה? ביידן יתלונן אליהם, הלו, חמאסניקים, מה אתם עושים? עוד פעם מבקשו מאיתנו, תבליגו, תוותרו, רק תתגוננו. תסתכלו בכל הרשתות, ב-CNN, ב-BBC, בכל האלה. אתם יודעים מה אומרים? הם אומרים, למה לחמאס אתם צריכים לדאוג להם שיהיה להם גם כיפת ברזל? שמעתם? שיהיה להם גם כיפת ברזל, למה רק לכם יש? הכיפת ברזל הכי פשוטה שלהם זה אל תתקפו. תעזבו אותנו לנפשנו. אבל מה לעשות? אויבי ישראל, שונאי ישראל, לא מבינים את זה, יותר נכון לא רוצים להבין, שאנחנו העם היושב בארצו, העם הקטן הזה, שעד לפני 70 שנה לא הייתה לו מדינה, התענה במאורעות השואה, סוף סוף שהגיע, הוא לא מפסיק לקבל התקפות מכל הכיוונים. עם פלסטינים שלא מוכנים לבוא ולהבין שכאן זה המדינה שלנו, ברצות האלוקים. הנה, תוך כדי שיעור, יש לי כאן, ברוך השם, עשרות של פלסטינים שמקשיבים לי. רוב ככל ההודעות זה שנאה בעד ישראל. נחריב לכם את הבתים, נכבוש את ירושלים. תסתכלו בתגובות, תראו. זאת אומרת, אנחנו לא הולכים לבוא ולעשות איתם שלום, אלא מה אנחנו הולכים לבוא ולעשות רגיעה, בינתיים הם מתחמשים שוב, השם ירחם. ואז מה? מי יודע בסבב הבא מה יקרה? מי יודע בסבב הבא מה יקרה? ולכן הפתרון הוא לא ארצי. לא ממשלת ימין ולא ממשלת שמאל, לא נתניהו ולא לפיד, לא סער ולא גנץ. יש כאן משהו אחר. המשהו אחר הזה כלול בפסוק אחד, בפרשת כי תבוא, בפרק כ"ח, פסוק מ"ג. שם אומר הכתוב, הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. שם המפרשים אומרים, מה הכוונה הגר? לא הכוונה הגר יהודי, אלא גר תושב. אחד שקיבל על עצמו לא לעבוד עבודה זרה, זה בדיוק האסלאם. הם לא עובדים עבודה זרה, הם לא כמו הנצרות. הגר אשר בקרבך, זה שנמצא איתך בתוך השטחים, בתוך העבודות, בונה איתך את הבניינים, אוכל איתך, שותה איתך, עובד איתך 20 שנה,
הוא יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. הם יבואו ויחליטו, הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב. הם יבואו ויחליטו את כל הדברים, הם יבואו ויחליטו על כל מתי לפתוח, מתי לא לפתוח, הם ימצאו חן בעיני העולם, הם יקבלו תקצבי עתק. הנה, החריבו להם, הרסו להם בתים. נו מה, תוך שנה, שנתיים, עוד פעם, מקימים את כל הבניינים, כולם שם הבנאים. צ'יק צ'ק, מקבלים תקציבים מסוריה, מקבלים תקציבים מטורקיה, מכל שונאי ישראל, מערב הסעודית גם. אם הם יבקשו תרומות, יתרמו להם, איראן בוודאי. וכל זה, שם יש לקחת כללות הרי בפרשת התוכחה. 98 כללות, בגלל פסוק אחד. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך אומרת התורה אם אתה לא תשמע בקול השם אלוקיך לשמור לעשות את כל מצוותיו לא לחפף לא להיות מסורתי שומר רק מה שבא לי כיפור קצת חגים חצי שבת אני לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. את כל המצוות ואת החוקים. אם אתה לא תעשה ואתה לא תבוא ותשמור את כל המצוות והחוקים אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. הקללות האלה ירדפו אותך, הקללות האלה ישיגו אותך, ילד יהיה בממד, ורסיס ישבור את החלון של הממד, יפגע בו בעורק הראשי ויהרוג אותו. ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך, זאת אומרת, אתה לא תוכל לברוח מזה. ארור אתה בעיר, ארור אתה בשדה, טילים בעיר, טילים בשדה. שריפת שדות, פגיעה כלכלית, פגיעה חברתית, פגיעה מורלית. וכל הדברים הללו, למה? בגלל דבר אחד. אתה לא רוצה לשמור את כל מצוות התורה. אתה מחפף. אתה מחפף בענייני כשרות, אתה מחפף בענייני טהרה, אתה מחפף בענייני צניעות, את מחפפת בענייני צניעות, בענייני שבת, בענייני שמירת הפה, שמירת הלשון. אומר אלוקים, על כל הדברים הללו, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. השיגוך. מה יגיד בן אדם? יש אחת אומרת, אני עושה מה שבא לי. אומר אלוקים, את עושה מה שבא לך? אני אומר אסור, את אומרת מותר? אז הכללות ירדפו אחרייך. זה לא אני אומר. זה ספר התנך. זה ספר התנך. למה אנחנו טיפשים? למה אנחנו לא מבינים שיש כאן צעקה מהקדוש ברוך הוא שאומר לנו, עם ישראל, תפסיקו להיות שוטים. תפסיקו להיות טיפשים. תפסיקו ללכת בתרבות הגויים. והרבה אנשים אומרים, מה אכפת לך? שעשו מה שהם רוצים שתלך. הם לא מבינים. כולנו בני איש אחד, אנחנו כולנו בספינה אחת, אומר המדרש. שמישהו חופר בספינה, קודח בספינה בתא שלו כדי לעשות לו ג'קוזי מהגלים, הוא מטביע את כל הספינה. ומה זה מה אכפת לך? אם אתה רואה מישהי שהולכת להתאבד, אתה רואה מישהו שהולך להתאבד, אתה לא תציל אותו? אתה לא תשמור עליו? הוא מסכן, הוא שוטה, הוא לא יודע. כל אחת שהולכת ומחלל שבת, הולכת לא בצניעות, היא מסכנה, היא לא יודעת. הם כמו בגדר של שוטים, של שיקורים. עלינו לבוא להציל אותם. בשביל זה אנחנו באים ועושים שיעורים כל ערב. בין 10-11 מתחילים את השיעור אתכם אל תוך הלילה, כמה שיש שאלות, כמה שאנחנו יכולים לבוא ולעזור לעם ישראל, וברוך השם, יש התחזקות, יש התחזקות. בוודאי, יש ברוך השם. אז בנושא הזה של הדת, התורה באה ואומרת לך, ספר התנך אומר לך, יש אנשים שאם הם לא יבואו וישמרו שבת, ישמרו כשרות, ישמרו צניעות, ישמרו תורה ומצוות, או כלשון התורה, לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, את כל הדברים הללו יבואו אליך כל הכללות. אם אתה תחפף, יתחפף השמירה שלך. אם אתה תחפף, יתחפף ההגנה שלך. אם אתה תחפף, יתחפף הכלכלה שלך. יתחפף הבריאות שלך. כל הדברים הללו אומר אלוקים, מידה כנגד מידה. אל תחפף שאלוקים לא יחפף אותך מן העולם, שאלוקים לא יחפף אותך מהארץ, שאלוקים לא יחפף אותך מהמדינה. שכליות, או כבד, או עמוד השדרה, או לבלב, או טרסריון, או מאיים, שלא יחפפו. והתורה באה ואומרת, ומי שקורא את ספר התנך, מי שרואה את ההיסטוריה היהודית, אנחנו רואים דבר מופלא. הקשר הרוחני משפיע על הגשמי. זאת
זאת אומרת, בשעה שעם ישראל לא בסדר, אוטומטית המצב הכלכלי שלהם, אוטומטית המצב החברתי שלהם, אוטומטית המצב הביטחוני שלהם, יורד לשפל מעין כמוהו. ולא עוזר לא השר לבט"פ, ולא השר לבט"ח. לא עוזר. למה לא עוזר? כיוון שאומר הקדוש ברוך הוא, אני הבאתי את זה. אני הבאתי את זה, ואני באתי והפכתי את זה, שזה יהיה עכשיו עת מלחמה, שתבואו ותתעוררו, ואם חס ושלום לא תתעוררו, תזכרו מה אני אומר. יהיה עוד ועוד אסונות חס ושלום, אני לא פותח פה חס ושלום, אני מתחנן לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. תגאל את עם ישראל בחן בחסד וברחמים, אבל אני אומר לכם, אהובי אחי ואחותי היקרים, אחי ואחותי היקרים, אומר הקדוש ברוך הוא, תשמרו תורה ומצוות, אל תגידו אני מאמין אבל לא שומר שבת, אין כזה דבר. אומר אלוקים והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצוויך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. אין כזה דבר להאמין באלוקים לא לשמור שבת, להאמין באלוקים ולא ללכת בצניעות, להאמין באלוקים ולדבר לשון הרע, להאמין באלוקים ולפגום בברית. אומר אלוקים, אתה בא ואתה מסכן את עצמך, את מסכנת את עצמך. את מסכנת את עצמך. ואנשים מחפשים תמיד תירוץ. החמאס אשם, האלו שעלו על הטורבינה אשמים, אלו שהיו במירון אשמים, את שהולכת לא בצניעות, את אשמה. אתה שמחלל שבת, אתה אשם. אתה שפוגם בברית, אתה אשם. את שמדברת לשון הרע, את אשמה. כולנו בני איש אחד אנחנו, והתורה באה ומלמדת אותנו, ככל שאנחנו יותר נידבק לקדוש ברוך הוא, ככל שאנחנו יותר נלך בדרך התורה והמצוות, ככל שאנחנו נבוא ונלך בדרך שהקדוש ברוך הוא יתשווה לנו בספר התנך, יהיה לנו חיים יותר טובים. אם בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, לא יהיה אזעקה שתאיר אתכם באמצע הלילה, לא יהיה טילים, לא יהיה קטיושות. ולכן, אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, כל אחד ואחת, הלקח מהמלחמה הזה צריך לדעת, שיש בורא לעולם, שהוא זה שמנהל את העולם, הוא זה שמחליט מתי יהיה מלחמה, הוא זה שמחליט מתי עת שלום. ככה אומר שלמה המלך בקהלת, פרק ג' פסוק ח', יש עת מלחמה ויש עת שלום, זה אלוקים מחליט. והתפקיד שלנו, לבוא ולעשות את רצונו, כדי שכמה שיותר יהיה לנו כאן עת שלום. כדי שכמה שיותר נוכל לחיות כאן בשלום. כדי שכמה שיותר נוכל לבוא וללכת בדרך התורה והמצוות ולעשות את רצון השם. למי שיש שאלות, בבקשה. כמובן, אלה שמוכנים לקבל עליהם שמירת שבת, או שמירת הברית, או צניעות, בעזרת השם ירשמו ברשימה שאנחנו שולחים לתפילה מיוחדת בכותל המערבי. אין כזה דבר להאמין איך שבא לי, כבר הסברתי. הכי חשוב להיות בן אדם טוב. זה לא מספיק להיות בן אדם טוב. לא מספיק להיות בן אדם טוב מבחינה בן אדם לחברו. צריך גם בן אדם למקום. בן אדם למקום פירושו שמירת שבת. פירושו צניעות. פירושו שמירת הברית. לגבי הזרמים שיש ביהדות, צריך לדעת. זרם שפוי או זרם לא שפוי, צריך לדעת מה זה יהדות, ואז אתה יכול להגדיר מה זה לא שפוי. אם אתה קורא לחרדים זרם לא שפוי, סימן שאתה לא יודע מה זה זרם ביהדות, ונסביר. בשעה שאתה מגדיר יהדות, אתה צריך לא לבוא ולהמציא משהו חדש. אתה צריך ללכת למושג הזה, למושג שנקרא יהודי. יהודי זה אחד שהולך על פי היהדות. לא יהדות חדשה, לא יהדות פלורליסטית, לא יהדות פתוחה, לא יהדות מזווית שונה, לא יהדות מתקדמת. יהדות בטהרתה כפי שקיבלתם מסיני. אז הקדוש ברוך הוא קרא לנו יהודים, אז הקדוש ברוך הוא קרא לנו את בני בכורי ישראל, קראת לנו ברית עם כל הדברים הללו, שכמובן כתובים בתורה, וזהו. אין אחר איזה שינויים, לא ברית חדשה ולא שטויות אחרות. אז מי שיותר נאמן לדבר הזה הוא לא קיצוני, הוא דבק באמת האמיתית שלו. כמה צריך להעריך אותו. זה הזרם האמיתי.
אני מאמין בהשם ולא שומר שבת. אין כזה דבר. אם אתה מאמין בהשם, אתה יודע מה כוחו ותבונתו, אז איך אתה מעיז לחלל שבת? קבל על עצמך שמירת שבת. בעזרת השם נברך אותך. גם כאן, וגם בעזרת השם נשלח את תפילת את שמך לכותל המערבי. אם אני אשכנזי, כמה זמן אני צריך לשמור בין בשר לחלב? גם אשכנזים בדרך כלל מקפידים על 6 שעות, אלא אם כן קהילות מסוימות, כמו הולנדים ועוד, הם מקפידים 4 שעות. האם מלחמת גוג ומגוג התחילה? היא עוד לא התחילה. מלחמת גוג ומגוג זה 70 אומות העולם יהיו על ישראל. מי שאומר שהוא מאמין בדרך שלו, הוא בעצם כופר, ונסביר. אני מאמין באבא שלי ואימא שלי, אבל לא מכבד אותם. מזלזל. אומר להם, אני אוהב אתכם. לא שומע למילה אחת שלהם. צפצף עליהם, משפיל אותם. אומר אלוקים בתורה, אם אב אני, אהיה כבודי. אם מלך אני, אהיה מוראי. אם אני מבקש מכם דברים ואומר לכם שהעונש של חילול שבת זה מוות, למה אתם עושים משחקים? איך אתה מאמין בי? איך אתה מאמין בתנך? אם אתה לא מקיים את פסוקי התנך. מי שמחה לשפוט אנשים? ובכן, אני חס ושלום לא שופט אף אחד. אומרים את מה שכתוב בתורה. קראתי את הפסוקים. התורה שופטת, התורה פוסקת ואומרת, מחללי עמות יומת, לא אני. ולכן כל אחד שקורא לעצמו יהודי, שהוא באמת יהודי, ראשית גאה איזה גיור רפורמי מזוזל שלא שווה כלום, חייב לבוא ולשמור תורה ומצוות, את כל מצוות התורה. ובכן, לגבי השאלה, איך יכול להיות שאני כופרת אם אני לא שומרת שבת? ההסבר הוא פשוט. הקדוש ברוך הוא אומר, כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, וינח ביום השביעי. ולכן, על כן, הקדוש ברוך הוא ציווה שאנחנו נבוא ונשמור את השבת. כשאת מחללת את השבת, כשאת באה ועושה פעולות שהן חילול שבת, את בעצם מראה שאת לא מאמינה ב6 ימים שאלוקים ברא ונח. כי הוא אמר, אם אתה מאמין בזה, זה מה שאתה עושה. זה החוק. אתה לא יכול להגיד, אני מאמין בלב ועושה משהו אחר. אם את מאמינה בספר התורה, מנשקת ספר התורה, מנשקת את ספר התנך, אם הוא נופל על הרצפה, סימן שיש בזה דברי אמת, דברי אלוקים חיים. תעשי מה שכתוב שם. אי אפשר לכפור בזה ולהגיד, אני מאמין. לגבי הקהילה הגאה, באנו ואמרנו בכל השיעורים שלנו, אנחנו נגד הקהילה הזאת, שהם בעצם באים ומכשירים ומתאמים את השרץ, מתארים את השרץ, התמה, את התינופת, שבעצם הם הורסים קדושת ישראל ותורת ישראל, והכל מתחיל מנקודה אחת. האם אתה מאמין, האם את מאמינה בספר התנך, בספר התורה, כן או לא? אם את מאמינה, אין מקום להבנה של הקהילה הגאה הזאת, כי על פי התורה, הגזר דין שלהם הוא מוות. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה. ופה זה נגמר. אם אתה לא מאמין בתנך, בוא תשמע שיעורים, הוכחות, לאמיתות התנך. אבל אם אתה יוצא מנקודת הנחה שהתנך וספר התורה אמיתי, פה זה נגמר. לעתיד לבוא יהיה שלום בין כל האומות, כולם יבואו וישרתו את ישראל. איך יכול להיות שכולם יהודים הרי היו 12 שבטים? ובכן צריך לדעת, 12 שבטים הם הגיעו מ-12 הבנים של יעקב, והם המשיכו את שושלת ישראל עד שהקדוש ברוך הוא בא, גאל אותם ממצרים והביא אותם להר סיני. למשל, יעקב אבינו הוליד את לוי, הבן השלישי שלו. לוי הוליד את קהת, אחר כך אמרם, אחר כך משה.
זאת אומרת, יש לנו סדר כרונולוגי, שמשה אחר כך בא ומוציא את עם ישראל ממצרים, מביא אותם למתן תורה. אסור ליהודים לעלות להר הבית כפסק הרבנות הראשית לדורותיה. בתנ"ך כתוב ואהבת לרעך כמוך. נכון, בוודאי צריך לאהוב את כולם, אבל מנגד כתוב גם הלא משנאיך השם ישנא. מנגד גם יש מצווה לשנוא את הרשעים, מחריבי השם, הורסי התנ"ך, מבזה קדושת העם היהודי. וזה לצערנו שייכים הרבה אנשים שהם באים ונופלים בתאווה הזאת, וכדי לתרץ את עצמם הם אומרים, אנחנו גאים בזה, זה הדבר הלגיטימי, זה הדבר הטוב, לפחות תכבוש את עצמך בקרקע, נפלת בתאווה, אתה לא יכול לשלוט על עצמך, מסכן, תשתוק, אל תתגאה בזה. אם אני מחללת שבת בשקט ולא שמה מוזיקה ולא מדליקה טלוויזיה, האם זה עדיין גרוע? כן. צריכה לא רק לשמור על הצוויון הרוחני הכללי של העם בשבת, אלא גם על השמירת שבת שלך הפרטית. מה ההבדל בין עבודה למלאכה? מלאכה זה מלאכות שנאסרו בשבת, 39 מלאכות, שמהם נלמדים עוד פרטים ופרטי פרטים, שהם לא קשורים לטרחה. עבודה זה בהכרח קשור לטרחה. עבודה מותרת בשבת, כי כתוב בפסוק כל מלאכת עבודה לא תעשו, לא כל עבודה, כל מלאכת עבודה לא תעשו, מלאכה, מלאכה יש גדרים של חז"ל, למשל יש מלאכת בורר, היא לא קשה בכלל, יש לך פה כמה קליפות, ביניהם יש גרעין אחד טוב, אסור לך להוציא את הקליפות ולהשאיר את הגרעין, אתה צריך להוציא את הגרעין שאתה רוצה לאכול אותו, זה נקרא אוכל מתוך פסולת, ביד ולא על ידי כלי, ומיד לאכילה לאלתר. רוב ככל עם ישראל שנמצא כאן בארצו הוא משבט יהודה, חלקם משבט בנימין וחלקם משבט לוי כמובן. האתיופים משבט דן. זאת אומרת, יש לנו רק ארבעה שבטים כאן שהם מוכרים, שזה שבט לוי, שבט יהודה, שבט בנימין, שזה הרבה מאשכנז, ושבט דן. כל השאר, בעזרת השם, שאר עשרת השבטים יתגלו בעזרת השם בקרוב, בביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. להדליק טלוויזיה בשבת, האם כדאי לסגור את החלון? לא להדליק את הטלוויזיה זה יותר כדאי. אבל אדם שכבר מדליק, בוודאי למעט חילול השם. בוודאי שכדאי למעט חילול השם. אבל אין בזה היתר. אסור ואיסור חמור. חילול שבת זה הכי חמור. מה עם כיבוד הורים? זה לא סותר. אתה מכבד את ההורים ואתה שומר את השבת. אדם שמחלל שבת חייב מיתה. אדם שלא מכבד את ההורים שלו לא חייב מיתה. אם יום השבת משעמם אותי, תעשה את המקסימום שאתה יכול לבוא שלא ישעמם אותך. תיקח ספרים, תצא עם חברים למקומות מותרים באזור, תלך לשמוע שיעורי תורה, תקרא ספרים, תעשה לך הספקים מסוימים בספרים, תעבור על התנ"ך, תלך לשיעורי תורה, תאכל, תשתה, תישן, תנוח. ואם אתה לא יכול ושום דבר לא מעניין אותך, ואתה עברת גיל 18, קח בקבוק של יין, תשתה על כניסת שבת, תירדם עד מוצא שבת, העיקר שלא תחלל אותה. זה לא הדבר הכי אידיאלי, אבל זה מציל אותך בסכנה גדולה. למה אנחנו נקראים יהודים? הלא לא כולנו מצאצאים של שבט יהודה. יפה מאוד. חז"ל באים ואומרים שבזכות זה
שיהודה הודה במעשה תמר, כמוזכר בפרשת וישב, על שמו כל עם ישראל נקראים. על שמו. אדם שמודה על האמת, אדם שזוכה להכיר בערך האמת, ואפילו שיהיה לו בושות, שיהיה לו ביזיונות, כל העם נקרא על שם יהודה, על שם אותו מעשה נפלא שהוא עשה. מי שלא שומר שבת, או כל עבירה שהוא עושה, הוא שותף במצב הבעייתי הזה של כלל ישראל. חרדי אולי שומר שבת, אבל מדבר לשון הרע, גם הוא שותף. חילוני גם מדבר לשון הרע, וגם שומר מחלל שבת, אז הוא שותף יותר גדול. פירוט להלכות של שמירת שבת נמסר במסורת בתורה שבעל פה, חוץ מכמה פסוקים בודדים שמדברים על לא תבערו אש בכל מפלותיכם ביום השבת, שמור את כל יום השבת לקדשו, כל מלאכת עבודה לא תעשו, באים חז"ל וקיבלו איש מפי איש עד משה רבנו ששמע מהקדוש ברוך הוא בדיוק מה התכוון במילים כל מלאכת עבודה לא תעשו. האם משה רבנו היה יהודי? ובכן, אותו שאלה גם לגבי אברהם, יצחק, יעקב, כל האלה, אדם הראשון, כל האלו היו נקראים בני נוח. המושג שנקראו יהודים, או יותר נכון בני ישראל, זה המצב שהקדוש ברוך הוא בא לאט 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 ולקח אותם שיהיו העם שלו. כבר לפני מתן תורה, עם ישראל נקראו בני ישראל, מכיוון שהם בניו של יעקב, שעליו נאמר, לא יקרא עוד שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. אז אנחנו בניו של ישראל, אבינו, יש לנו אב זקן, שזה יעקב אבינו שמכונה ישראל. דרך אגב, גם במילה ישראל, יש כמה וכמה רמזים על האבות והאימהות. יוד זה יעקב, סין של ישראל זו צרה, רש, רחל, א' זה אברהם, ל' זה תלאה, ביוד הראשון גם נרמז יצחק. אז יש לנו פה אברהם, יצחק ויעקב, ויש לנו שרה ורש, זה גם רבקה ורחל ולאה. ורק אחרי שעם ישראל קיבלו את התורה, כמו שמוזכר בפרשת יתרו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז התייחד עם ישראל בעם מיוחד. לגבי משכב נקבה, גם הדבר אסור, גם הדבר אסור. זה נכלל בתוך בחוקותיהם, לא תלכו, לא תעשה כמעשה ארץ מצרים ועוד. השם מברך אתכם, למי שיש עוד שאלות, בעזרת השם יכול לפנות בפרטי. מי שרוצה להתחזק, רוצה להתחזק, תפנו בפרטי. בעזרת השם נעזור לכם, שהשם יברך אתכם, שבת שלום מבורך וכל טוב.